חודש ניסן תשי"ג, ירושלים. לילה אחד לפני סיום השס במחזור השלישי, תקופה קצרה לאחר השואה האיומה. שס ואייזר שויכן רואימים לפתע מתוך החושך, הוא רואה אותו עצוב כל כך, האיש מהחנות ברחוב אילם. מדבר ובקושי, רבה יחי סיינקל ברח, האם אוכל לשאול במחילה? נסתכל על אברהם חיים, על העצב בעיניים, האם אתה מגיע משמה? יורבה, איך בפינדורטן, רציתי לשאול עם קורצן, אבל לפני כן קצת למה. קוראים לי ינקלה הכהנס, אני נזכר על דרך רוינס, מכירים אותי כל מי שבא מבוכנבל. נולדתי בטוף רייש צדיק, לרב שלוימה וגיטל משדי, השמים קוין דומום בקורב שוינבאו. אני ילד הולך לחיידר, עצוב כל כך, ולאידר, דהרצי פשטות, אני לא מבין דבר. הרבל עומד הקוינס, לי יש רק ביזיוינס, תחתה וממה נשומע, איך זוג דרצי, אתה תדע יפה. מוציא מירוי תבנדו, הגולדן הרנדו, יגו, זה בשביל דף גמור ברפה. מאז כל לילה, כשאני חוזר מהחיידר, תת ומאמה מחכים לי מצ'אבס דיגי קליידר, לשמוע עוד כמה ורטר גמור הגשמק. ואני חוזר כל יום עם צבא השיר איזה קוינס, שמירה פחיסה ושמירה באוינס, חולם על גולדן הרנדלך אגן צזק. עד שלילה אחד לא אשכח, כבר ידעתי דף שלם טוב כל כך. עצמתי את העיניים, התחלתי להגיד בכל רם, הקוינס הוא ילדיר ונוע בפני קרוי, הרבות בורם שפוט בדינה יהודום ועין הרשוי. וכשפתחתי את העיניים, תת אימא מהיו שם ובחרו כפי שלא ראיתי מעולם. אבל אף בפתע פתאו התקדרו השמיים, מה שתית לשבתי נמחתך ביום חרונה. נשארתי רק עם אותו דף, ורק עבור את המחבן בדרכי יגעו לי סיימן. כשרגש
אשתי שעוד טיפה אני עובר נשמע אני גניב לחשתי את הפור שירה שומרתי בעיניים עד צימץ עד שכל בוחום ועל קראו לי ינקלה הכותנס עליתי לבריש אולהים ישבתי בשתי בלך בשולהים חשבתי ברווי בוסר יעקב לבחתם תתם מחמא בשמיים גרחתם למי יש כוח פרסה לכם שבח יקפר נשאחתי מתמיים בלטל כמו ילד ביקין עם בטל אבל כל לילה כשאני חוזר מבוי דיקושר אמור לי רב חיים האם אוכל בעוד יומיים להשתתף בסיים חודשית ועל אף כי 2700 באומם אמרתי את הדף בסומם למרות שלמעשה אז יזנה בפיידה אוי, רב ינקל רבי אנקל ינקל השיין המשכת בוא נעשה גשפת קח את שלי ותן את הסיים שלך כי אני על פי סבור אסיים את הגמור אבל אתה מסיים ביאנקל, ניכנס לה בסמדרש פנימה לילוי נשמד השטייטה לשדיק אבא ואמא שענו למקדוישי משלוחם בוואי שישנה אדרן הלוך ואדרו חלון כל השסקילה כאוליך ורגני כל היוין ירוצו אין שיחו שפקילה ובמקום רומה והפופה נגיד מוישלה וחיימו ועברימו וחנה
ולסמר הכל נעצר על החסר יקורי מלאיכו עדו ובוריוי ופיחוי בלבוך ובבחו לעשוי זוג בוי יקורי מלאיכו עדו ובוריוי ופיחוי בלבוך ובבחו לעשוי זוי גם בתוך החיים מקשים לפעמים היום הארוך והגום את איש לא יכול הוא הזמן ללב החמים הולך היהודי ועל הבסנהד רשמת איש לא נפלס כי נמחו La ligne d'écoute ThoraBox, c'est une équipe de thérapeutes et coachs bénévoles à votre disposition chaque jour pour vous écouter et vous aider à surmonter votre difficulté. Problèmes de couple, solitude, dépression, violence, harcèlement. Vous n'êtes plus seul, nous sommes là. La ligne d'écoute ThoraBox, un service unique, gratuit, pour vous. Depuis la France au 01 80 20 5000 et en Israël au 02 37 41 515.